אנחנו נמצאים בנמיביה, אחד המוצבים האחרונים של הטבע הפראי בעולם המודרני. כאן גם בחרה טויוטה להשיק את הלנד קרוזר המחודש שלה ל-2018. העיצוב החיצוני, כמו שאתם רואים, התחדש עם חזית הרבה יותר אגרסיבית, אבל מה שמעניין נמצא מתחת לכל המרכב הזה. תוספת של מערכות טכנולוגיות מתקדמות שהופכות את יכולות השטח שלו לקצת יותר טובות, גם לנהג הלא מקצועי במיוחד. אנחנו נוצאים לשלושה ימים עם הרכב הזה בפארקים המטורפים של נמיביה, חלקם גדולים יותר ממדינת ישראל, לא פעם או פעמיים, אלא הרבה יותר. מה שיש לנו להגיד על הרכב הזה, על הקפה הלא רע שמגישים כאן בכתבה הזאת. אז השינוי החיצוני בלנד קרוזר אולי בולט, אבל את התוספות החשובות הוא מחביא בתוך תא הנוסעים ובמערכות האלקטרוניות שנוספו לו. ועוד המנוע, 2.8 ליטרים ו-177 כוחות סוס, נותר ללא שינוי, וכן התיבה האוטומטית עם ששת ההילוכים, תא הנוסעים קיבל עיצוב חדש לסביבת הנהג. היא מודרנית בהרבה מאשר בעבר, אבל פה ושם יש עדיין שימוש בחומרים פשוטים ופלסטיקה לא מרשימה, בטח עבור רכב של מעל ל-300 אלף שקלים. שתי החוגות הגדולות שנוספו מסגירות את החידוש המעניין באמת, מערכת לסיוע נהיגת שטח. מערכות אלה, ששמורות לגרסאות המאובזרות, מציעות לא רק בחירה בין מצבי נהיגת שטח כמו חול, סלעים, בוץ ועוד, אלא גם תוספות כמו מצב זחילה בטיפוס ומצלמות 360 מעלות שמאפשרות תצפית על הסביבה הקרובה בנהיגת שטח טכנית, אבל סובלות מתצוגה לא ברורה במיוחד ובטח לא מחליפות מכוון קרקעי. בהשקה שנערכה כאמור בנמיביה, גילינו שהן אמנם לא חסינות לחלוטין ולא יהפכו כל מכשול לאוויר, אבל הן בהחלט עובדות מצוין ולוקחות את היכולות הגבוהות של הלנד קרוזר בבסיס עוד כמה שלבים למעלה. בעולם שמתמלא בקרוס אוברים, ג'יפונים ובעיקר כלי רכב שהם יותר שואו ופחות גו, טויוטה לנד קרוזר הוא פחות או יותר אחרון הכלים שיעמיס נהג, נוסעים וציוד להרפתקה הרחק הרחק מהאספלט. לפחות עד שגם את זה ייקחו מאיתנו המכוניות האוטונומיות.